לפני זמן קצר ראיינתי כאן באולפן את מנכ"ל משרד הבריאות נחמן אש. ערב טוב. ערב טוב, רומי. טוב, בוא נתחיל מהעניין. מתי יגיעו החיסונים? כמה הזמנתם? הזמנו מספיק לכולם. אנחנו לא מדברים על המספרים, אבל יהיה מספיק לכולם, כל מי שצריך להתחסן. יגיעו, אני מעריך, בטווח של מספר שבועות, לקראת סוף חודש נובמבר. אתם תתעקשו לחסן בבתי ספר יסודיים? זה נראה לך עיקרון חשוב? אני חושב שכן. ראשית, עשינו את זה לאורך התקופה האחרונה, ואני חושב שזה היה מוצלח, וחשוב להמשיך בזה. כמובן שזה יהיה יחד עם קופות החולים, כלומר, אפשר יהיה להתחסן בקופות החולים, אפשר יהיה להתחסן בבתי הספר, ואפשר יהיה להתחסן גם בנקודות שאנחנו שמים ברשויות. תעזור לי להסביר אולי גם להורים המאססים, גם לי. מה הלחץ, הירידה בתחלואה, אפילו בבתי הספר? מה הסיבה לדחיפות? ראשית, אין לחץ. אוקיי. אני חושב שהעיקרון הוא שכאשר יש חיסונים זמינים, ואחת שהם יאושרו, הם יהיו זמינים, צריך להתחסן. הפתרון למגפה הזאת זה התחסנות. למדנו את זה גם בגל הרביעי. ולכן אנחנו רוצים שאנשים יתחסנו, ואנחנו לא עושים את זה בלחץ. אנחנו רוצים שאנשים באמת יחשבו וישקלו, אבל שיקחו בחשבון שעדיף להתחסן מאשר להיות חולה. אנחנו נקיים את כל תהליך האישורים, הצוותים יחשבו, המומחים. אחת שזה יאושר, אז יהיה נכון להתחיל להתחסן. בוא תסביר לי את השיקול. אם אנחנו לא יודעים בדיוק את ההשפעות ארוכות הטווח של החיסון, בטח על הילדים, זה בעצם לטובת האוכלוסייה, לטובת חיסון העדר, או שאתה חושב על בריאות הילדים עצמם? אני חושב על בריאות של כל ילד וילד. זה מה שמוביל קודם כל. זה לא העניין של בריאות האוכלוסייה. ואנחנו יודעים שהמחלה יכולה להיות קשה, אמנם בילדים רובם הם עוברים את זה קל, אבל אז יש את ההשלכות ארוכות הטווח של המחלה, שגם הן לא פשוטות, אנחנו לא יודעים הרבה על זה, אבל כן יודעים שיש ילדים שסובלים לאורך זמן. התופעות של החיסון, אנחנו יודעים בטווח הקצר, יש את התופעה בעיקר מה שמדאיג אותנו, דלקת שריר הלב, אבל גם היא תופעה שרובם עוברים אותה בקלות והיא נדירה, ולכן בסופו של דבר, בשקלות שעושים לגבי כל ילד וילד, עדיף להתחסן מאשר לחלות. וכשאתה אומר בכל זאת לאט לאט, מה ההשלכות של שיעור חיסון נמוך אצל ילדים? תראה, קודם כל ההשלכות לגבי כל ילד שידבק, ומבחינת האוכלוסייה, אין ספק שככל שאנחנו נהיה מחוסנים יותר כאוכלוסייה, היכולת שלנו למנוע את הגל הבא יותר גדולה. כבר יש לך תמונה של מדיניות התו הירוק לגבי ילדים מחוסנים? כלומר, כרגע הילדים בין 5-12 יכולים להיבדק על חשבון המדינה. כשהם יהיו מחוסנים, הם לא יצטרכו להיבדק? הבדיקות עדיין יהיו ממומנות? כשיהיו מחוסנים, לא יצטרכו להיבדק. זה בוודאי. לגבי המימון, עדיין אין החלטה על הדבר הזה. בינתיים ממשיך כמו היום, שהמימון הוא על חשבון המדינה. מה העמדה שלך לגבי בדיון הזה? אני חושב שביחס לילדים, נכון להמשיך מימון של המדינה. אני חושב שמה שצריך להוביל את ההחלטה להתחסנות זה לא הכסף, אלא זה השיקולים הבריאותיים. אבל כמובן שיהיו על כך דיונים. עוד שאלה על החיסון עצמו. הרי ילד בין 12 פחות יום יקבל שליש מנה בעצם, ילד בין 12 ויום. זה נשמע לך הגיוני? תראי, הרבה פעמים צריך לעשות סוג של דיכוטומיה כזאת, והיא תמיד תהיה בהבדל של יום. אין משמעות מאוד גדולה למינון גבוה יותר של חיסון. כלומר, אנחנו שמענו למשל מקרים שבטעות קיבלו מינון יותר גבוה וכו'. אז למה שלא כולנו נקבל שליש? לא, אבל יש משמעות למינון נמוך מדי. לגבי מבוגרים, אני מעריך, וזה נעשה בניסויים של פייזר, שזה המינון שהם הגיעו אליו בצורה מושכלת. בילדים הם בחנו מינון יותר קטן והוא הוכיח את עצמו. כלומר, הם ראו את היעילות. עכשיו, את צודקת שבסוף ילד בן 12 ויום לא שונה מילד בן 12 פחות יום, אבל צריך אפשרו לעשות את החיתוך הזה, וזה מה שנקבע. ההנחה במשרד הבריאות שגל חמישי יגיע. אולי השאלה היא מתי? לפי אינדיקטורים שלכם במשרד, יש הערכה למתי זה יקרה, וזה גם כמובן רלוונטי בהקשר של החיסונים, אם אולי כדאי דווקא להתחסן מאוחר יותר, כדי שיהיו יותר נוגדנים באוכלוסייה. בזמן אמת. אני חושב שצריך לצאת לדרך עם החיסונים, ולא לעשות שיקולים כאלה שהם מורכבים. אני לא יודע לומר
ראשית, אם יהיה גל חמישי ומתי הוא יהיה. זה תלוי מאוד ברמת ההתחסנות של האוכלוסייה, כולל בדעיכה של החיסון השלישי. אני מקווה מאוד, אנחנו נעקוב אחרי זה, אבל אני מקווה מאוד שהדעיכה שלו תהיה איטית יותר מאשר החיסון השני, כך שיהיה משך זמן יותר ארוך עד לסיכון של עלייה בתחלואה. ואין לך עוד בינתיים אינדיקטורים להבין מה קורה, בדיקות סרולוגיות? כרגע אין לנו, זה מוקדם מדי במעקב אחרי תחילת החיסון השלישי, אז אנחנו עדיין לא יודעים לומר, אנחנו עוקבים אחרי זה, וכמו שאמרתי, אני מקווה שזה יהיה מאוחר. אנחנו קרוב לוודאי את החורף, נעבור עם רמת תחלואה יותר נמוכה, כך אני מקווה, וכמו שאמרת, זה תלוי באמת ברמת ההתחסנות של כולם, לא רק של הילדים, של כל האוכלוסייה. ויש גם את שאלת הווריאנטים, הזנים החדשים. אנחנו רואים באירופה זינוק בתחלואה, צ'כיה, פולין, הולנד, רומניה, בריטניה, רוסיה. זה ישנה את המתווה של כניסת התיירים שתוכנן לחודש הבא? זה בוודאי משפיע על מתווה כניסת תיירים, כי אנחנו אמרנו ואנחנו אומרים, מדינות שבהן תהיה תחלואה גבוהה, בסופו של דבר נצטרך להוציא אותם מהאפשרות של הגעת תיירים, בוודאי בקבוצות. כיוון שבקבוצות אנחנו מנהלים את זה בצורה אחרת מבחינת ההתחסנות. ולכן, במקומות שיש תחלואה, לא יגיעו תיירים. אז אני שאלת אותה שאלה גם מהכיוון ההפוך. אנחנו חודש לפני חנוכה, אחר כך חג המולד. עד כמה זה מטריד אותך שעשרות אלפי ישראלים מתכננים את החופשות שלהם בחול, שוב, במדינות שבהן התחלואה במגמת עלייה? תראי, זה מטריד, אבל מצד שני, אי אפשר להמשיך עם המדיניות של לא נוסעים לשום מקום. אנחנו יודעים גם שהישראלים נוסעים, לא עזור שום דבר. יש כוונה אבל לצבוע בקרוב מדינות באדום? זה לפי רמת התחלואה. זה באותה מדיניות שהייתה לנו, אנחנו יש לנו קריטריונים, ומדינות שיעברו את רמת התחלואה, ובמזרח אירופה יש מועמדות לדבר הזה. מי המועמדות בדיוק? מי על הסף? למשל רומניה, שבהחלט יכול להיות שאם הם יעברו את הקריטריון, הם ייכנסו למדינות אדומות. ככה אנחנו ניהלנו את זה בתקופה האחרונה, ואנחנו רוצים להמשיך את זה כך, שלמדינות עם סיכון לא ניסה. פרופסור נחמנש, יש לי עוד שאלה על אחת המדינות האלה, רוסיה, שם גם התחלואה שעוברת ציים, ויש מי שדואג האם העובדה שממשלת ישראל אישרה את כניסת תיירי הספוטניק, יכולה להיות דומה לסקנדל השמיים הפתוחים שהיה בממשלה הקודמת עם איחוד האמירויות, ששוב, אולי בגלל פוטין יש מי שעוצם עין ונותן לזה להמשיך. אז אני חושב שאנחנו מנהלים את הסיכון הזה בצורה טובה. מה זאת אומרת? ראשית, אם תהיה עלייה, ככל שתהיה עלייה ברוסיה, והם יעברו את הקריטריונים, יכנסו להיות מדינה אדומה, ונעצור את ההגעה של תיירים משם. זה בלי שום ספק. ולגבי הספוטניק, אנחנו מנהלים את זה בזהירות, תוך שימוש בבדיקות סרולוגיות. זה יהיה החיסון היחיד שאנחנו עושים בדיקות סרולוגיות, כדי לוודא באמת שיש חיסוניות כלשהי. ואפשר להכניס את האנשים הספוטניק, כמובן שהם מחוסנים בחיסון טרי, חצי שנה או מנה שלישית, וכך שאני חושב שזה ינוהל בסדר תוך ביטחון לאזרחי ישראל. פרופסור נחמנש, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב.